מיריה מנהלת חנות נעליים גדולה באינטרנט שבה היא מוכרת מגוון נעליים. כאשר היא השיקה את האתר החדש שלה, היא יצרה קמפיין באדוורדס. הקמפיין הביא אנשים לאתר שלה, אבל המחירות לא גדלו כפי שציפתה. בואו נראה כיצד מרים למדה להשתמש במילות המפתח הנכונות כדי למשוך לקוחות שיבצעו רכישה. מילות מפתח הן מילים או ביטויים שמתאימים את המודעות לחיפוש של לקוח. כאשר מרים פתחה את העסק, היא רצתה ליצור באז סביב החנות, להביא כמה שיותר אנשים לאתר. לכן היא השתמשה במילות מפתח כלליות מאוד, כמו נעליים ונעלי ספורט. זה עבד מצוין והמודעות שלה קיבלו הרבה קליקים, אבל היא לא מכרה הרבה נעליים. כדי להביא את האנשים הנכונים לאתר שלה ולהפוך את הקליקים האלה ללקוחות, מרים נעזרה בטיפים הבאים. טיפ מספר 1. נסו לחשוב כמו לקוח. ראשית, מרים מנסה לדמיין מה הלקוחות שלה יחפשו. היא רושמת את כל הקטגוריות של הנעליים שהיא מוכרת. לאחר מכן, היא חושבת על מילות חיפוש ספציפיות לכל קטגוריה. פעולה זו עוזרת לה להגיע למילות המפתח הנכונות כדי למשוך לקוחות שמחפשים את הנעליים שהיא באמת מוכרת. טיפ מספר 2. לארגן את המודעות לפי נושאים. מרים למדה לקבץ את המודעות לפי נושאים. היא יוצרת נושאים שונים לפי סוגי הנעליים שהיא מוכרת. לדוגמה, היא יוצרת קמפיין לנושא הרחב מגפי נשים. ולאחר מכן יוצרת מודעות שונות ומילות מפתח שונות למגפי גומי, מגפיים אופנתיות ומגפונים. בדרך זו מרים מגיעה ללקוחות הנכונים וגם מנהלת את החשבון שלה בצורה מאורגנת. טיפ שלישי, להשתמש במילות מפתח ספציפיות. מרים רוצה לקדם את המבצע על נעלי כדורסל לגברים. אם היא תשתמש במילות מפתח כלליות כמו כדורסל, היא עשויה לקבל התאמות לא רלוונטיות של אנשים שמחפשים תוצאות של משחקי כדורסל או סרטוני וידאו של משחקי כדורסל. כדי לקדם את המבצע, היא מוסיפה את מילות המפתח נעלי כדורסל לגברים בהנחה, ומבצע על נעלי כדורסל לגברים. היא אפילו מציינת את מחיר המבצע במודעה. מומלץ להשתמש בכמה שיותר מילות מפתח ספציפיות מהסוג הזה. מפרסמים מצליחים בוחרים 5 עד 20 מילות מפתח לכל קבוצת מודעות. טיפ רביעי, להשתמש במילות מפתח שליליות. מילות מפתח שליליות מבטיחות שהמודעות לא יוצגו בפני אנשים לא מתאימים. מרים לא מוכרת נעלי ילדים, ולכן היא מוסיפה ילדים ופעוטות לרשימת מילות המפתח השליליות. בדרך זו, מרים יכולה להיות בטוחה שהיא לא משלמת עבור קליקים על מודעות למוצר שהיא לא מוכרת. טיפ חמישי, להשתמש במתכנן מילות המפתח. אפשר לדמות את מתכנן מילות המפתח לסדנה לבניית קמפיינים חדשים ולשיפור קמפיינים קיימים. מרים משתמשת במתכנן מילות המפתח כדי למצוא רעיונות חדשים למילות מפתח אפקטיביות. מתכנן מילות המפתח עוזר לה גם להעריך את מספר הקליקים שהיא תקבל על מילות המפתח החדשות. אחרי שהוסיפה את מילות המפתח, מרים יכולה לבדוק את הביצועים שלהן בכרטיסיית מילות מפתח. כך היא יכולה להגדיל את הצעות המחיר למילות מפתח שמניבות ביצועים טובים, כדי לשפר את מיקום המודעה ולהציג אותה בפני לקוחות נוספים. הטיפים האלה סייעו למרים להגדיל את המחירות, מפני שהיא הציגה את המודעות ללקוחות הנכונים, והם לחצו על המודעות וקנו נעליים מהאתר שלה. לקבלת רעיונות נוספים הנוגעים לשימוש במילות המפתח הנכונות כדי לשפר את הביצועים שלכם באדוורדס, ייכנסו למרכז העזרה של אדוורדס.